שלום, זו המצלמה המתאימה, שלום לכם. אנחנו ב-25 לספטמבר בלייב מיוחד, עם אורח מיוחד. כבר עכשיו נגיד עוד שנייה לפני שאני מכניס את אודי, אודי כגן, אתם כבר יודעים, זה לא הפתעה. כל מה שנדבר הוא לא יועץ פיננסי, מותר לנו לדבר על מה שאנחנו רוצים, תיקחו את הכל בעירבון מוגבל, שנינו לא יועצים פיננסיים, שלום! דבר בשם, אני, אני יועץ פיננסי. אני לא מהצד השני של האוקיינוס, ובשפה שאף אחד כמעט לא מבין, רק שיהיה ברור, בסדר? רגע, פיננסי או פיננסי? אני פיננסי ספציפי. שלום, תודה, איזה כיף שחזרת אלינו. חמש עשרה אלף, שלושים אלף, מאה מה, אתה קרה, מה... חיכיתי להיות מעל ממוצע המאה. אהבת, לא אהבת, מה אתה חושב? בואנה, זה עולה לי עכשיו כמו איך לא כתבתי לי את זה, נכון. אז לפחות לכל מי שעוד לא היה פה, ולא... את אודי מכירים, אני לא צריך, אני מניח שאני לא צריך להציג אותך, אולי להציג אותי, אני מכאן מאמריקה, זה בדיקה כאן למי שלא מכיר. יכול להיות שיש אנשים שאומרים, טוב, מיכה בטח הביא איזה מישהו מפורסם בשביל הערוץ. משהו, כן. בדיוק. אז תן רגע לצופים שאומרים שהם, יש כאלה שאומרים שלא שומעים, לא שומעים נראה לי. כרגע, לא שומעים, נו, אתה מכיר את זה. תספר להם אם אתה מכיר את זה. תספר להם רגע, אתה צופה, לא צופה, שאנשים יכירו, אתה יודע. לא, נגיד ממתי זה לא שומעים? מהסאבסקרייבר האלפיים יש לא שומעים. מה? לא שומעים. עכשיו, זה הכל בגלל כבל, אבל לא, תספר להם רגע מה... שאתה, כאילו, תן להם קצת תקציר כדי שהשיחה גם... שיבינו למה אנחנו מדברים בכלל, כי אחרת הם יגידו, מה הקשר של לודי למניות? נכון. מה, מה, מה אני אספר? אני... לא יודע, ממתי... כל פעם אני משקר ואומר איזה מספר אחר, אז אני לא יודע. ממתי אני אסאבסקריבר לדעתך? תן לי... לא יודע. אני <אף> מעריך לא מה... 000. או מתחת לעשרת אלפים, או בין עשרת... משהו כמו עשרת אלפים. זאת אומרת, איפשהו שם לדעתי. אולי אפילו כן? באזור בין 5,000 ל-10,000 לדעתי. כן. אז euh, הייתי צופה הדוק של הערוץ. למה אתה ראיתי? לא דבר... ש... אני כבר לא. אה, אוקיי. זה כי זה נשמע העבר. מצאתי ישר כאן. <laughs> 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 יש לך <חד> את <laughs> כל הזקן? <laughs> <laughs> אני יש לי הכל, זהו, בדיוק. <laughs> אני רק צריך לעשות פה קו. אתה שם לב? זה פרוע, כי אני צריך לעשות פה קו. מסודר, בטח. <laughs> אז הייתי צופה, אני צופה הדוק של הערוץ, ובזמנו, וזה דבר שלא עשיתי עושה, לא עושה, לא עושה אף פעם, כתבתי לך, לדעתי כתבתי לך, אני כבר לא זוכר, עבר כן, כן, כתבת אני, לי אימייל. נכון, כתבתי לך אימייל. מה אמרתי? אמרתי, היי מיכה, ק... קום לי אודי, אני, אני צופה הדוק של הערוץ, ממש מעריך, משהו כזה, נכון? נכון, מתיך, ואני לא קראתי את זה אימייל. גנע, אני, אני זוכר מה אמרתי לך, אני לא יודע, בארץ אני, אני סטנדאפיסט, אני לא יודע אם אתה מכיר, אבל אני מאוד זה, אני חושב שכתבת לי שלח תמונה. <laughs> לא, לא, זה היה בפרטי, בכללי, כשקיבלתי את האימייל, קראתי לסמדר לאשתי אמרה לי, תקשיב, יש פה מישהו טוען שהוא אודי כגן, הוא גם אומר שהוא צופה בערוץ, זה, זה נראה לך אמין? כזה. אז זהו, ומאז אנחנו פשוט חברים, ו, ואני גם צופה, מעריץ, הכל, כל הדברים. ועברנו הרבה. אותו. עברנו הרבה ביחד, עליות, מורדות, הכל, הכל. ממש. אז אני בעצם מ-2021 בערוץ. כן, אז זהו, ככה אנחנו מכירים, נהנים לדבר על הרבה שטויות. אתמול עשינו טסט סאונד, אמרתי לו, תראה שעובד לי האולפן. עכשיו, יצא לנו לדבר איזה שעה וחצי על, לא יודע כבר על מה. האמת, דיברנו, חלק מהדברים, דיברנו על AI, ואז היום ראיתי שאני יכול להוריד את צ'אטי לטלפון ובלייב וזה, והיא הודיעה לי שאני אפסיק להראות אותה, כי יש אנשים שלא מפסיקים לדבר איתה מאז. כן, בדיוק, אני אחד מהם. אגב, הבן שלי גם פה איתי, ומה עשינו היום, אתה יודע, בארוחת ערב, אחרי ארוחת ערב התיישבנו ואמרתי לה, היי, צ'אט ג'יפ איתי. אמרתי לה, כאילו, אמרתי לה, תעשי לי ולבן שלי מבחן, עשר שאלות על הביטלס. את נותנת שלוש תשובות, הראשון שצועק, הנה הקול שלי, הנה הקול של הבן שלי. הראשון שצועק, ככה עשינו זה, מטורף. מת... לא נתפס. זה, הבן שלי. זה, זה באמת לא. לא נתפס. כן. זה, מאז, ה, מאז הלייב פתיחה, שהיית עליו, אז אתה מכיר את הזה. אתמול דיברנו, הרי אמרתי לך שיש לי אייפד מיני, ולא ידעתי מה לעשות. הראיתי לך אותו, אמרתי, <laughs> אני לא סגור מה לעשות איתו, נראה לי אני אקנה חדש. וזה <laughs> השיחה שלנו, חבר'ה, <laughs> זה לא בצחוק, זה אמיתי <laughs> לגמרי. אני לא יודע כל כך מה לעשות, בוא נקנה <laughs> עוד אחד. <laughs> בדיוק. ואז מה שעשיתי, חיברתי את צ'אטי, עכשיו היא תמיד מחוברת, סידרתי גם לייאאוט חדש, אני לא אראה את זה עכשיו כדי שיראו את שנינו, ובעצם מעכשיו, כל לייב היא תמיד תהיה במקום הלוגו שלי למטה, היא תהיה שם. אני גם... דואגים שתהיה לי שם תמונה של מישהי עם כתבי הפנים שלי, אפרופו AI. ברור. וכל שאלה תשובה, באמת יצחק לבנה? <laughs> אז רגע, אז קודם כל, לפני שאנחנו מתחילים לדבר פה את השיחה שלנו, שלא ברור לאן היא הולכת, היום כתבו, תשמע, אני עשיתי דברים בחיים. הלכתי, הצטלמתי, שמתי פאות, שיניים לא שלי, בחיים <laughs> לא קיבלתי כל כך הרבה תגובות. מה, אתה עולה ללייבר? אצל מיכה? מה, אתה עולה ללייבר? אז קודם כל, אנשים אמרו לי, למסור דשים, תגיד שאוהבים אותו בקיבוץ, תגיד, חרף. בסדר? אפילו אח שלי, על הלייב. וואלה, אז תן את השם, נעשה שאוט אאוט. אני לא רוצה להביך אותו, קוראים לו נדב, שם משפחה אני לא אומר. נדב, באמת, שתהיה לך שנה נפלאה, שכל הדברים שאתה תבחר יהיו הדברים הכי טובים, ושהנרות שלך יהיו תמיד ירוקים. נכון. בדיוק. רק תסביר לא לו אחרי זה מה זה נרות ירוקים. מה זה הברכה הזאת? אם הם תמיד יהיו ירוקים, מתי נקנה? אני גיליתי תיאוריה חדשה. אוקיי. Okay. All time high, מייצר okay. עוד All time high, מייצר עוד All time high. הבנתי. למה לריב עם זה? אוקיי. Okay. ואנחנו מתעלמים מהשלוש שנים האחרונות, כאילו, בתיאוריה הזאת. בגיל שלנו אין לנו זיכרון כל כך רחוק. לפחות <laughs> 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 בגיל שלי. <laughs> אתה <laughs> יותר צעיר, <laughs> אז <laughs> אני את לא... את לא <laughs> כך ליל, שהנרות שלך תמיד יהיו ירוקים, ואם קרה והם אדומים... ביי דה דיפ. ביי דה דיפ. אז רגע, אז לפני הכל, יש לי אנשים, פה יש לי זה, אז כולם אמרו לי להגיד לך תודה, אוקיי? אתה מוכן לזה? אני יודע שאתה... אני אובך, וכן, נמשיך הלאה, אתה יודע. זה הולך להיות הרבה יותר גרוע ממה שאתה חושב. אוקיי? הרבה אנשים ראו אותך עם זה, תן לי להגיד משהו, אני לא רוצה לדבר בשם כולם, אבל אני עדיין אעשה את זה. אני רוצה להגיד משהו בשם כל הקהילה, אוקיי? Okay? Okay. ב-2021, יש פה אנשים מספיק ותיקים בערוץ. לפני שהערוץ שלך עלה, לפני שהתמכרנו, לפני uh, כל זה, מה היה לנו? היה לנו להיות לבד, נכון? Okay. עכשיו, זה מספיק okay. מפחיד להיות לבד עם הכסף שלך בחיים, בלי קשר. אבל להיות לבד בשוק ההון, זה כבר ממש חלום בלהות. אז זה שיש את הערוץ הזה. ואני חושב שכל uh, בר דעת פה בקהילה... אפילו צופים מזדמנים יודע, כמה עבודה הדבר הזה דורש, מה המשמעות של זה, לעמוד בסטנדרט הזה. אני יש לי ימים שאת ה, הבן שלי אין לי כוח זה, אז בטח לא לעלות ללייב, כן? לעלות, לא משנה מה קורה, תמיד להיות. מי שלא היה פה ב-2021-2022, היו לייבים קשוחים, קשים, כואבים, שהיו נפתחים ב... בלי החיוכים הם היו נפתחים, ואני זוכר כמה כאלה. ועדיין היית איתנו, ואמרתם, חבר'ה, כל דבר בחיים עולה ויורד, יורד ועולה. אתם תראו זמנים אחרים, אתם תתבגרו, אתם תבינו, אני... ונשארת איתנו. אז קודם כל זה להגיד לך על זה תודה, שאנחנו לא מרגישים לבד. תודה. שתמיד יש לנו אותך, שאנחנו מבינים יותר ויותר, מתבגרים ומבינים איך לפרנס את המשפחה שלנו, מה לעשות עם הכסף, איך לא להיות חסרי אחריות. ולצאת מהקונספט הזה שההורים שלנו לימדו אותנו שזה קזינו, ועוד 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 דברים, אתה כבר בצבע של ה-on air, אז אנחנו... כן, אפשר להתקיים עוד יחשבו שהבאתי אותך בשביל זה, זה אודי האמיתי, שתדעו, זה לא כפיל AI, זה אמיתי לחלוטין. אז זה היה הפתיח שלי. אז אתה יודע, זו הזדמנות טובה גם לדבר על כל ה... מה שאתה, בלי קשר לערוץ, דרך אגב, מה שאתה עושה. ומה שאתה עשית בשנה האחרונה, ואני יודע שזה לא היה פשוט, כי כשהייתי בארץ גם נפגשנו. ואני לא יודע כמה אנשים שאתה עוזר להם במה שאתה עושה, ושוב, לא, לא צריך לפרט פה, כמה הם מוכירים לך תודה, גם על העובדה שאתה משתף, חושף את ה... אתה יודע, את מה שאתה עברת, ומראה להם שהם לא לבד בזה, אפרופו לא לבד, יש המון סימטריה בזה, ואז אני בטוח שאם הם לא אומרים לך, אז הם חושבים ככה, והם... רוצים להודות לך כל יום מחדש על כל מה שאתה עושה, וכן, בתקופה באמת המוטרפת הזאת, לא, לא טריוויאלי למצוא מישהו שהוא פי וליבו שווים, מה שנקרא, שהוא אומר את מה שבאמת גם הוא חושב וגם הוא מרגיש וגם הוא עבר. אה, אני חושב שבגלל זה יש בינינו איזה חיבור נורא אמיתי כזה, בלי שאנחנו מכירים, לא הכרנו הרי לפני הערוץ או משהו, אנחנו לא גדלנו ביחד, כאילו יש משהו נורא אותנטי. גם בך, כי הייתי בהופעה שלך, אני יודע בדיוק על מה... במה מדובר, ואני רואה מאחורי הקלעים את העשייה שלך. זה נורא אמיתי וזה נורא אותנטי. ולכן אני חושב שבאמת, זה, זה אדיר מה שאתה עושה, ופשוט תמשיך. זה מחזק את האנשים מאוד. תודה רבה. תודה. ואחרי ששני גברים התייפכו אחד על השני, <laughs> זה <laughs> לא חבר, נעים. תודה שהייתם איתנו. <laughs> לא נעים, כן, יש פה, כאילו, עכשיו, אתה יודע... לשים את ה... לבדוק שהלחצן עובר. היו בינתיים שאלות, שאלות בלייב, אינטל פי. יש, קודם כל כרגע כולם מפרגנים, הם עוד לא מתחילים בשאלות הקשות, חכה. אה, רגע, יש פה שאלה, מה דעתך על פלנטיר? מה דעתי על פלנטיר? שפספסתי אותה. בוא, מה זה פספסת? די, נו, אתה כבר מספיק בוטיק בערוץ. אני פספסתי לפי הדברים שלי והדרך שלי, אל תדאג, יש 7,000 מניות משוקרן. יפה, אוקיי, לפחות החצי השנים נראו טוב. נכון? פספסתי לסיבוב הזה, בוא, ניפגש אחר נכון, כך איתך. נכון, סיבוב הזה לגיטימי. אולי המילה פספוס היא קשה מדי. אז תשמע, היה <אח> לי, כשדיברנו על לעשות את הלייב 100 אלף, עלה ככה בינינו רעיונות וזה, ואמרתי לך שהדבר, באופן כללי אני אגיד משהו, למה, למה בכלל עליתי איתך ללייב 15 15,000? בוא, בוא, בוא נגיד את זה רגע. מה כתבתי לך? כתבתי לך, היום כמה זה רלוונטי, כן? שאני צופה הדוק של הערוץ, ולפ... ולדעתי, אנשים מתביישים לשאול שאלות, אני לא יודע אם אתה זוכר שאמרת את זה. נכון, כן, הייתי. כן, כן, אני, אני זוכר לגמרי. רק כבר בזה, אתה יודע, כבר בדברים, בפיבונאצ'י, ורגע, נשמה, איך קונים מניה. אז נכון. um, אמרתי לך שאולי אני טועה, אבל יש לי שאלות לשאול אותך, uh, שהן ככה זה, ואספתי מהרבה אנשים סביבי, וכמובן ממוחי הלא קודח, ו... <laughs> ו... ו... וש... ואז זה היה ככה. ואחר כך היה לנו לייב 30, זה היה המשך השאלות בעצם, מאז. הצטרפו 80 אלף אנשים לערוץ, אז כשדיברנו עכשיו, חשבתי לעצמי, מה באמת היא משמעות? כי הערוץ הזה הוא מאוד עם משמעות, הוא בוחר לדבר על נושאים עם משמעות ורוצה לתת ערך. ואני חושב היום, כן, כבוגר, אפשר לקרוא לזה, כוותיק ערוץ, שאני חושב שהנושא שמאוד מעניין לדבר עליו, זה מאז הפער הזה, אני לא זוכר מתי היה 30 אלף שלנו? לפני שנה, שנה וחצי? לא, לא, קצת יותר. יותר? שמושב, יותר. נראה לי יותר, כן. וואלה. נראה לי כמעט שנתיים. אז בכלל, אז... כן, כן. אמרתי לך שלדעתי יהיה מעניין, לפחות לי, אולי לאחרים גם, לדבר על מה עברתי בשנתיים האלו, במילים אחרות, קראתי לזה, אמרתי לך, מי זה אודי 2.0? כאילו, מה למדתי <אח> מהסיבוב מ-1.0? ואני זוכר גם שאמרתי לך, שאחד הדברים שבערוץ הם משמעותיים זה ש... ואני חושב שהם נכונים לכל תהליך למידה, זה שהבן אדם שמלמד אותנו, הבן אדם שנמצא איתנו, א', הוא לא מסתיר את זה שגם הוא עובר תהליכים ומתפתח, ושהוא עשה שטויות ודברים, אני זוכר הרבה רגעים כאלה בערוץ, שדיברת על השטויות שהיית עושה, ושהיית מנסה להציל מניות מהתחתית, ואלף ואחד דברים, וחבר'ה, עברתי את זה כבר וזה, אז חשבתי לעצמי גם שזה מאוד מעניין לדבר על זה איתך, כי אני חושב שאפשר לומר, זה לא איזה חדשנות, אבל שעיקר הקושי בשוק ההון, זה הפן הפסיכולוגי, לפחות בשבילי. הפן הפסיכולוגי... בשביל כולם. כן, לא יודע, אתה יודע, יש אנשים עובדים עם בוטים, דברים, אני תמיד מדמיין שאתה אומר, זה הבוטים קונים, אני מדמיין איזה, ש... אתה יודע, חוות שרתים כאלה, שבכלל אף אחד לא נמצא שם, אבל אנחנו לא כאלה. נכון. אנחנו עדיין עוקבים אחרי הממוצע, כל אחד והדברים שלו, כל אחד והעניינים שלו. אז חשבתי שזה יהיה מעניין רגע לדבר מהחוויה שלי ומהחוויה שלך, כמובן, אולי גם מהחוויה של הצופים, מה בעצם קרה. בשלוש שנים האלה. אני רק אומר שאני משקיע בשוק ההון מלפני שבעצם הכרתי את הערוץ, אבל בצורה באמת הכי מיושנת שקיימת. זאת אומרת, אה, בנק, קניתי פעם במיליון שנה, בלי לדעת כלום, בלי להבין איפה נמצא המחיר בכלל, אני בטוח שהרבה אנשים יזדהו. מהרגע שאתה נכנס לתוך זה ואתה מרגיש אחריות מסוימת, דברים קורים. אז אני חשבתי שאני אחלק את זה כמו 12 השלבים באלכוהוליזם. כן. <laughs> אני לא יודע אם יש לי 12, אבל חשבתי שאני אחלק את זה לשלב הראשון, אוקיי? קדימה. Okay, בוא נתחיל בזה בעצם. שלב ראשון, ההיכרות שלי עם שוק ההון הייתה, גיליתי בעצם לפ... לפני הערוץ, ממש ברמה של חודש-חודשיים, 2021, לב הפומו, לב הטרפת, אני לא יודע אם אנשים מבינים, היית זורק כסף באוויר, המניה הייתה עולה, לא משנה מה. ממש. לא משנה <laughs> מה בחרת. עכשיו, אנחנו כבר יודעים היום, בימים ירוקים, מה זה גורם לך להרגיש? אני גאון, אני אוהב תמיד שאתה אומר בערוץ, חבר'ה, אלה ימים משעממים, כי הכל עולה. כל התיקים שכולם ירוקים, אל תתלהבו. אם התיק שלכם לא ירוק, יש מקום לדאגה, אמיתית. Okay. <laughs> <laughs> אז השלב הראשון היה התלהבות. אנשים, בואנה, אנשים מרוויחים כסף, זה... מה זה? זה קל? לא גילו את זה, כאילו. התלהבות מטורפת. ולצערי הרב מאוד, או לא לצערי, היא נמשכה הרבה זמן. כי בעצם לא היה שום דבר שיוכיח לי אחרת, כן? אני לא יודע מתי אתה נכנס... אתה חווית פעם תקופת... אה, אה, אתה יודע, תקופה בעצם בולישית אינסופית שהיא... אה, בצורה... לא, השאלה היא לא בולישית אינסופית, השאלה היא אם היא בול בתקופה מאוד מאוד קצרה על סטרואידים. כן. כי בולישית כן, הרי אתה נשאר בשוק ההון כי אתה רואה את הכסף שלך גדל. כי אנחנו יודעים, ה-SNP, משמאל למטה, מלמעלה, הוא עולה. אבל כל כך מהר, בקצב כזה גבוה, זה כמו... נסעת לתל אביב פעם, כן, אבל נסעת עם למבורגיני, זה... <laughs> ותקופה כזו מהירה, לא חושב שאף אחד בשוק ידע. בגלל זה גם אנחנו רואים היום, שאנשים לא מאמינים עדיין, שנתיים אחרי הבוטום, שנה, עוד מעט שנתיים, כן. שלים. אנשים עדיין, לא, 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 זה לא, זה, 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 זה רע לי שוק דובי. כן, כן. איך וזה... קראו לזה? כן, כן. זה, זה גם סימם, זה גם אה, מידה, במידה מסוימת אה, זעזע הרבה מאוד מהעקרונות שאנשים השקיעו. אבל אני חושב שמה שנוצר, וזה עוד לא, עוד לא התחלחל אצל כולם, זה שהשתנה משהו. השתנה משהו בדרך שלא רק אנחנו הישראלים, אלא בכלל, הריטל אינבסטורס ניגשים להשקעות, כמו התהליך שאתה עברת, כמו התהליך שאני עברתי, כמו התהליך שהצופים עברו. וראינו את זה בדיוק אתמול או שלשום, שגונג'ן מוול סטריט ג'ורנל אמרה שבדיפ האחרון של חמישי לאוגוסט, הריטל לא הזיז להם. אז הצופים כמובן ישר אמרו, ברור, כי הקשבנו לך, כי היינו בלייב הזה. <laughs> <ו> וכמוני <laughs> יש גם בכל השפות, יש את דספסיטו ויש <laughs> <יש> כל מיני <laughs> למיניהם. <laughs> אבל הריטל התבגר, ונגיד תום לי אומר, אני היום חושב שהריטל הוא אינטליגנטי לא פחות מהמוסדים. הוא קורא, הוא חוקר, הוא יודע. לא צריך לזלזל בו בכלל, ולא כל המשקיעים חושבים ככה. ובגלל זה הריטל מוצא את עצמו דווקא מקבל החלטות מאוד מעניינות על הכסף שלו, לא פחות מהגדולים. שזה דווקא אני חושב שבגלל 2020. צריך להיות דוד, כן? זאת אומרת, אם אתה ריטל אינבסטור, צריך להבין את זה, גם דברים שלמדנו בערוץ כמובן, אבל צריך, זה לא אותו משחק. כולם משחקים כמוסל, אבל... זה לא אותו משחק. לא, לא, זה לא אותו משחק. Yeah. הריטל, חוקר, הריטל, תשמע, קח ריטל וקח מוסדי, צחקנו על פלנטיר. קח ריטל וקח מוסדי, אתה יודע, עזוב, קח 100 ריטלים ו-100 מוסדיים, תגיד להם ל-100 ריטלים, תספרו לי על פלנטיר, תגיד למוסדיים, 100 מוסדיים, תספרו לי על פלנטיר, הריטל מנצח בנוקאוט. ברור. בידע, בידע רציני, כאילו הוא מביא לך הכל, זה המוצרים וזה הקצב צמיחה וזה, וזה, המוסדי, מה, מה, מה אתם... <ש> <ש> וזה, וכמה, עם כל הנזקים של 2021-2022, לשנים קדימה, ה, הידע הזה, הנכסים האלה שהריטל, אנחנו קיבלנו, זה, זה ההון. זה ההון נכון. האדיר. שוב, אלא אם אתם מחר צריכים לפדות את כל התיק וזהו. כן. אז לא להתבאס. לא, לא. אז זה היה השלב הראשון בעצם, והוא <laughs> היה ארוך, <laughs> וסוג של מניה בעצם, אפשר לומר. כן. אחר כך פתאום דברים התחילו לקרוס. אני זוכר, אני חושב שדיברתי איתך על זה פעם, הדבר הראשון שקרה לי, אני נכנסתי, אנחנו לא נראה גרף עכשיו, אבל אם תמצאו רגע בעצמכם את הנקודה הכי גבוהה של פייפל, הקצה שלה זה אני. הקצה קניתי, אבל בענק, מה <laughs> זה פייפל? <laughs> וחוויתי, אני חושב, התרסקות תוך חודש או חודשיים של, אני לא יודע, אובדן ערך, אני לא יודע להעריך, לפחות 40%, אחוז, כן? כן. <laughs> ואז התחיל שלב חדש, כי פתאום אתה, אחרי כל ההצלחות, אחרי כל הגבורה הזאתי, אתה מקבל סתירות. ואז הגע, הגעתי למצב חדש של אמונות טפלות. התחלתי להגיד לעצמי, לא, זה כי, לא, זה, זה התכחשות בעצם, כן? והתחלתי כל מיני לפתח כל מיני אמונות טפלות, לא, זה בי, זה, אין, אין, לא הייתה לי לא תוכנית, לא, לא שום דבר, שום משנה סדורה, כלום. בעצם, למה זה קורה? ואז... נכנסתי לשלב חדש, שהוא שלב הכעס. התחלתי לכעוס. הרי כשאתה יושב מול מניה מדממת באופן הזה, ואין שום תוכנית, זה גבורה גדולה להיות שהכול עולה או יורד ברבע אחוז. ברור. אבל כשאתה יושב בכזה הפסד, אתה בעצם מתעורר בי כעס. עכשיו, מתחילים קולות, והם, אתה יודע, אתה לא יכול להימנע מהם. שוק ההון הזה, מה זה הדבר הזה? לא הקשבתי לדברים הנכונים, אני צריך להקשיב יותר, אני צריך, לקרוא, אני צריך טיפים, אני צריך טיפ, איזה מניה היא מניה טובה. אני חושב שמשם מגיעות הרבה שאלות שאני רואה הרבה פעמים בערוץ, אני מניח שהן של חבר'ה חדשים, שהן בכלל, הייתי אומר אפילו, מה אתה חושב על, כן? כן. אוקיי? Okay? זאת אומרת, מה אתה חושב על, זה אומר שיש דעה, והדעה היא מה שבכלל מחליט על המניה, כן? עכשיו, אני מאוד מאוד מזדהה עם זה, כי זה היה נראה לי, אם מישהו יגיד לי, אנחנו מחפשים אבא. אם מישהו יגיד לי, אם זאת המניה, שמה אני אהיה, אז, אז זה אומר שזה בסדר. נכון. Okay. והדבר הזה התגלגל, ובסופו של דבר בעצם מצאתי את עצמי, כמו הרבה, אני חושב, משקיעים מתחילים, עושה קפיצוליישן. למי שלא מכיר, אתה רוצה שצ'אט תגיד? התשובות באקדמיה, התשובות באקדמיה. <laughs> מי שלא מכיר, <laughs> באקדמיה. לא, <laughs> <laughs> <באקדמיה. laughs> <laughs> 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 קפיצוליישן, <laughs> למי שלא מכיר, <laughs> תחשבו <laughs> על סצנה <laughs> של רוקי. רוקי חוטף פצצות, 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 ואז המאמן, זיכרונו לברכה, זורק את המגבת הלבנה פנימה ואומר, תעזבו את רוקי שלנו, אנחנו עוד רוצים את החתיכת מוח שנותרה, שנוכל איכשהו להשקות אותה ושתגדל חזרה. זריקת המגבת הלבנה, הלבנה, הדגל הלבן, לא משנה מה, קפיצ'וליישן, <Captulation> אני מוכר את הכל, יוצא <CEOs> משוק ההון, עזבו אותי, כולם רמאים שם, כולם גנבים, ההורים שלי צדקו שאמרו לי ששוק ההון זה קזינו. הנה, הפסדתי את הכסף, זה באמת קזינו. נכון. קווים לדמותו. זה היה שלב, אני חושב שזה הכניסתי לשלב חדש בעצם בשוק ההון, שהוא שלב הדיכאון, כן? <laughs> דיכאון עמוק, אני אידיוט, מה חשבתי לעצמי בכלל? סתם שרפתי פה עכשיו 5,000, 10,000 דולר, מה עשיתי? אלוהים, יכלתי לעשות זה, אני לא מבין כלום, עזוב, זה, the, the game is rigged, אין שום סיכוי. אני חושב שאז בערך אה, סיפרת לי פעם שאמרת, אה, כתבת לי דברים והרגשת דיכאון ממני ו ואמרת, אני אשחרר אותו, תן לו להיות בדיכאונו. <laughs> <laughs> נכון? אתה <laughs> יודע, יש <laughs> גבול <laughs> ליכולות הפסיכולוגיות שלי. ברור. <laughs> חייבים לעבור את זה, כן? למזלי <laughs> הגדול, <laughs> למזלי הגדול, ההחלטה הכי נכונה שעשיתי בשלב הזה, זה שהמשכתי לראות בעצם את הערוץ. והמשכתי להתעניין באופן כללי, התחלתי לקרוא ספרים, חלק מהם ממש מדהימים, שזה אפרופו, אני אמליץ על ספר שנקרא psychology of money, אני חושב שדיברת גם על הכותב <אז> על בספר <אז> החדש שלו. ופתאום ראיתי, כאילו כמו שירד איזשהו מסך, פתאום ראיתי uh, התנהלות אחרת בשוק ההון. התנהלות רגועה. התנהלות שקולה. חזרתי לסרטונים של uh, אסוואד אמורדאר, חזרתי לדברים, דברים שכשהייתי שומע אותם בשלבים הזה, הייתי אומר, מפלפל במוח זה מהארוורד הזה, הוא לא מבין שאני אה... זה, הוא לא מבין מאיפה אני, אני, אני מספר אחד בביוטק בעולם. ברור. וזה היה השלב בעצם הכי חשוב, אני חושב. התחלתי להקשיב ואמרתי, רגע, הכאב חוויתי אותו. הכאב מאוד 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 כאב. חשוב לחוות אותו. Um, אולי יש דרך אחרת? ואני זוכר שבערך בתקופה הזאת, אולי, אולי קצת אחרי, אני לא זוכר מה קדם למה, אבל אני זוכר, איך קוראים לג, לגרף מאסטר? קרטר וורף. קרטר וורף, סליחה, כן. שם, טוב. יש פה שמות, פיפה, שמיפה, ואתה לא יודע, זה לא תמיד... קרטר ברקסטון וורף. בדיוק. אתה בדיוק. לא רואה אותו כל לילה בחצות. כל לילה בחצות הוא בש... עושה לייב. כן. מחצות ה... שלי. עם הלוח שלו, עם הלוח שלו. הוא עולה, לפעמים הוא עולה, סליחה שאני קוטע, אני רגע אשתף גם את, את, את הצופים <t> בקארטר בקארט <t> וורת. קארטר וורת כל לילה, את... סליחה, שוק ההון זה המקום של האנשים שהם חולי עבודה, עובדים 24-7, כן, 24-7, והם אנשים סופר חכמים, בסדר? הוא למד פרי-מד ומד, כן, הוא הלך להיות רופא, אוקיי? אי אפשר להגיד כנ"ל תום לי, שלדעתי הוא בכלל איזה... יש מצב שאחד החייזרים שאיתרו איפשהו באלסק הזה כן. לי שניהם עולים לי כל זה. לילה ללייבים. לילה שלי, שלי כאילו, אתה יודע, לך תמצא מישהו, ש... וזה אנשים שמרוויחים מיליוני דולרים, כן? אמנם שכירים, לא עצמאים כמו באינסטגרם, אבל אה, עולים, עולים ללייב. אז הוא עולה בחצות. עכשיו, אתה יודע איך כולנו נראים בחצות? ככה גם הוא נראה. ככה הוא עולה. עם הרדבול, זיפים של הזקן שגדל במהלך היום, עם החולצה, עם הפליטה שבמקרה, לא יודע מה, איזה ילד פלד כזה, היי, hey, it's carter earth, it's midnight, let's get to work. <laughs> כל לילה, במידנייט, עכשיו אני מרחם עליו, אני אומר, לא יכולת לעשות את זה בשמונה בערב? לא, מה, למה עשית את זה לעצמך? أوه. אז, וגם אז זה, זה עכשיו... וגם פוליטי עולה מהספור. כל לילה ללייב? כל לילה, חמישה ימים בשבוע, כל לילה. ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, כל לילה. חצות. ולמה חצות, אתה, אתה יודע? למה? בגלל התאריך, שהוא תמיד ידבר כשהיום מסתיים. הבנתי. הוא לא פספס דקה. <laughs> כן. דקה. ואחרי זה הוא אומר, גם היום אני אעשה את זה קצר, כי אני עוד צריך לכתוב מייל לאינסטטושן קאסטומרס שלי, ללקוחות המוסדיים. אז זה קרטר, כן, הוא בא לערוץ, והוא דיבר על המאה ש... ה-50. כן, עכשיו... הייתם מדבר על המאה החמישים לפני, אבל משהו שם הרגשתי גם על הצופים השפיע וגם עליך. זאת אומרת, ראיתי שזה היה איזה מין תקופה שנושא המאה החמישים התחיל להיות עניין כאילו מאוד איזה. והקשבתי, לא השקעתי, לא שום דבר, הייתי עדיין פגוע, ישבתי והקשבתי. וככל שהקשבתי יותר, פתאום אני חושב שזה מה שנקרא שלב הקבלה. אני לא יודע הכל, אני לא יודע רבע, ואני לא יודע... שום דבר. הדבר הזה, יש סיבה שיש בו כל כך הרבה שנים של ניסיון, יש סיבה לכל הדברים האלה. בואו נתחיל להבין ונפעל מתוך זה שכשכאב לי, נשבעתי שאני לא אעשה את זה עוד פעם. נשבעתי שאני לא אעשה דברים ככה עוד פעם. רק כדי להסביר לצופים איך היה נראה הראש שלי אז, אני אתן דוגמה קונקרטית, אוקיי? אתם יכולים להסתכל בעצמכם, לעשות גם משהו תוך כדי הלייב יש חברת ביוטק שנקראת, קריבו. טיקט, אני זוכר את המחקרים שעשית על ביוטק. בהחלט. CRBU, אוקיי? אתם יכולים לראות אותה, אני מבקש ממך, מיכה, אל תפתח את הגרף, אנחנו פה בין חברים, אני אני מחזיק את עצמי, אני מכיר פשוט את הדרך, לאיפה זה מגיע. אני אגיד לך דבר כזה, אינטל נראית פגז. בסדר? זה המצב של הגרף. עכשיו... רציתי להציע שיעשו לזה אינברס, אבל לא משנה, לא... כן, בדיוק, לראות את זה הפוך. Um, הייתי קורא עליה, הייתי אומר, הייתי מסתכל על חובות, הייתי מבין מה זה, מה הפלטפורמה שהיא... אני והמנכ"לית החוקים, הבנתי הכל, כל מה שיש להבין. עכשיו, כשאתה מתחיל לעשות את הדבר הזה, אתה כאילו בונה לעצמך איזה טאנל, ואתה רואה את הדברים רק ככה, ואז כל המידע שאתה מוציא הוא על זה, כי אתה חל? עושה סימן, סימן דולר בטוויטר, וכותב CRBU. ואתה מקבל את כל מה שאתה רוצה לשמוע, כי היא מניה קיקיונית, אני חושב שהיום היא במיליונים בודדים, זאת אומרת, במאות מיליונים או נו. משהו כזה. אז היא הייתה נשקעה אפילו, לדעתי, את המיליארד, כן? זאת אומרת, כן, כן. אנחנו מדברים... ואני אמרתי, מצאתי פה... מה זה? מצאתי פה, אתה יודע, דיימונד אין דה רף, כן? זהו, זה... זה אני היחידי שאני. כי היחיד זה שמיים. מה שקרה ב-2020, כל דיימונד אין דה רף הפך להיות uh, מינימום... נכון. ואז אפילו יום אחד חיכיתי לאיזה מין בטם שלה, לא באמת חיכיתי, כי לא הבנתי מה הבטם אפילו לא הבנתי איך לצייר אותו, אבל קניתי וזה עוד עלה לי, אז בכלל, אתה יודע, כאילו... אני חושב שאפילו השתפכתי על הדבר הזה פה בערוץ בזמנו ב אלף. כן. כשהיא ירדה, וירדה, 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 הבנתי שיש משהו שאני לא מבין. הרי כמו שכותבים הרבה פעמים בערוץ, אבל אבל מיכה... הדוחות שלה מעולים, אבל מיכה, ה, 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 יש לה מנכ"לית, מתו, מת, אבל מיכה היא היחידה שמחזיקה את הפטנט, עכשיו יש לך המון המון סיבות, זה כמו לאבד אהבה, כן? זה חל瘀. כמו <סיע> לאבד, אתה אומר לא יכול להיות. נכון. <סיע> בתוך כל הדבר הזה התחלתי להסתכל על עניין הממוצעים, על הדברים האלה, ואמרתי, רגע, מה שבעצם אסואט אומר גם, ומה שטונלד ברקסון שטרקסון אומר, שבעצם... להם יש שיטה ולא משנה מה, הם שומרים עליה כדי לא לחוות את הדבר הזה. כי בעצם, אם חושבים על זה, אתה יודע, זה מצחיק, אנחנו עושים 150, אוקיי? לפעמים, סתם, אני חושב שנגיד דק, כן? דקרס. דקרס לא מגיבה ל-150, מגיבה ל-200. נכון. הנה, גם מייקרוסופט מגיבה <תכן> ל-200. יפה. זה משנה? זה לא משנה כלום. אתה יודע מה? היא לא מגיבה לא לזה ולא לזה, היא מגיבה לקו שאני ציירתי אותו. אני ציירתי קו, בא לי את הקו הזה, זה הקו שלי. כל עוד זה מה שעושים, הכל מצוין. ואני פעם הייתי אומר, מה, השתגעתי, אני אצא מאחרי הממוצע, מה אני אלך ואקנה וכל זה. בקיצור, עברתי תהליך התבגרות, שבתוכו אמרתי, רגע, אם אני נכנס שוב לשוק ההון, אני הולך להיכנס עם דרך. אני לא רוצה ששום דבר יזיז אותי מהדרך הזאת, כי הפיתויים הם מאוד מאוד גדולים, אנחנו יכולים לדבר עליהם גם בהמשך, אבל הפיתויים... הם מאוד מאוד גדולים, לא רק למטה, למעלה, אני מתכוון, גם בשני הצדדים. ברור. וזה מה שעשיתי, לאט-לאט חזרתי לשוק, לאט-לאט, את ה-SNP וזה לא מכרתי אף פעם, אבל אני מתכוון למניות גם, כן? לאט-לאט חזרתי לשוק, לאט-לאט בדרך הזאתי, לאט-לאט זה, ואז כשמיכו יצא גם, וכל הסיבוב יפה. סביב זה, אמרתי לעצמי, רגע, זה סרטון, אני חושב שהסרטון שראיתי הכי הרבה פעמים, זה בעצם שיטת מיכו אחד, עונה על השאלות שלכם משיטת מיכו אה, זה. כי בעצם אמרתי, זה משהו שהוא מאוד מדבר אליי, אני נורא אוהב לראות את הקו. מאוד. יש דברים שאני הולך להחליט, החלטה, הם לא משחקים לפי המאה החמישים. למשל, קרנות סל. אני לא מתעסק ב-ETFים, כי זה מפספס את הנקודה שלי. והתחלתי לכתוב לי על דף, ואמרתי ככה, אני הולך לעשות דבר כזה, יש לי ETFים, ETFים, למעשה, אני אשמח שהם ירדו, כדי שאני אוכל לקנות תמיד. אני אשמח שהם ירדו. זה ברור לי, זה קל לי, אני יכול לעמוד בדבר הזה, עמדתי בו. אני הולך להתחייב, להתחייב, כן? כמו שאני מחויב לטסלה, אני הולך להתחייב למניה נוספת. זה מה שהגדרתי לעצמי. בה אני לא משחק את המשחק הזה, אני ממתין שזה ירד מתחת להכול, כי יש לי קונביקשן מאוד עמוק בדברים שלי, וזהו. כל שאר הדברים הולכים להיות ככה. ואני חושב שעברה מאז שנה וחצי, או שנ... לא זוכר כבר אפילו כמה, שנת... אתה אומר שנתיים וזה, אז שנה וחצי בטח. ולאט לאט אני, אני יכול להגיד גם מיום ליום, כן, כמובן חזרתי, אני הרבה יותר ממה שהייתי פעם. גיליתי את עצמי, ואני חושב, רק כדי לסכם, למה, התחלתי מפסיכולוגיה. הדבר הכי קשה לנו בשוק ההון זה פסיכולוגיה. אני חושב, חושב שזה מה שיפה בזה. שוק ההון הוא כמו החיים. הוא כמו החיים. שום דבר לא נמשך לנצח, לטוב ולרע. אה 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 סייקלים, סייקלים זה דבר שיש לנו בחיים, מי שיש ילדים יודע על מה אני מדבר, יש תקופות קשות, יש תקופות שזה יוצא, אנשים שקולים, למשל, אני כבר עם ילד שלישי, אז היום אני יודע, כי אני בעל ניסיון. כשהוא בחרפנה, אני אומר, אבל זה עובד. יעבור לו. לא. הוא אחד בן 13, כן, אז אני יודע. בדיוק. <laughs> אז, <laughs> תנש... אז תנשום רגע, ודווקא ב... <laughs> בקונטקסט הזה, ב... בוא נסביר, כי ציינת גם את שיטת מיכו וגם את קרטר וורף. <laughs> השיחה עם קרטר, לא, לא רק שהיא, אני לא, לא רוצה להגיד היא הפילה אסימון, כי היא לא הפילה אסימון, אבל היא פתאום אפשרה לי להבין שיש דרך להסביר להמון, נקרא לזה, איך להימנע מתאונות. עכשיו, זה התבשל גם, גם עם השיחה עם האסוואד דמודרן, ואחרי זה עוד עברתי על הקורס שלו ביוטיוב, שבעצם הוא כבר בשיעור הראשון. והוא, הדין-אווליואשנס, איש-אווליואשנס, הוא אומר, חבר'ה, הערכת שווי זה חארטה. הוא אומר, תחשוב, זה כמו שמנתח טכני יגיד, חבר'ה, ניתוח טכני זה חארטה. ש... זה אסטרולוגיה, okay. זה וודו. כן. Okay. זה אמרו השבוע בטלוויזיה, או שבוע שעבר. ואז הוא אומר, חבר'ה, הערכת שווי זה חארטה. למה הוא אומר את זה? הוא לא אומר כי הוא לא מאמין בזה. זהו, כבר ברחת? סתם סתם. אני חמר. אה, ראיתי, אני ראיתי, אני רואה ראיתי. על חימום? על <laughs> חימום. הוא לא, הוא לא אומר כי זה חרטא, הוא אומר כי הרבה מאוד אנשים לא ידעו לעשות את זה כמו שצריך. ויכניסו על זה נתונים שהם רוצים פנימה, ואז יראה להם נורא הגיוני, והוא מראה לסטודנטים שלו כמה הם עיוורים, והם יכולים להיות סטודנטים תואר ראשון ותואר שני, כאילו אנשים סופר חכמים כדי להתקבל, ל-NYU באופן כללי אתה צריך להיות סופר מוצלח, MBA בכלל, ו... הוא מראה את התהליך הסיזיפי של באמת להגיע להערכת שווי, והוא גם אומר, בשנייה שאתם מנתחים חברה, אתם לא אובייקטיביים. עצם העובדה שבחרתם לנתח חברה, הופך אתכם ללא אובייקטיביים. כי למה בחרתם אותה ולא משהו אחר? אפרופו יש אלפים מניות. ואז פתאום אמרתי, רגע, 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 רגע. יכול להיות שיש שיטה שלוקחת את הבן אדם הרגיל, כי אני בסוף בן אדם רגיל, בסדר? לא, אין, לא חושב שיש לי איזה משהו שכל בן אדם אחר לא זה, ולסדר לו גבולות. כמו בכביש, הרי בכביש אנחנו לא נוסעים אפשר חוצים, כי יש גבולות, נכון? בין אם זה מסלולים ובין אם זה כל דבר אחר. וארזתי בעצם את כל הדברים האלה למשהו, קראתי קרא לזה שיטת מיכו, אבל סתם, זה יכול להיקרא כל, כל דבר אחר. למה? כי בסוף, ואפשר לצחוק על זה, אפשר לא לצחוק על זה, בסוף זה נתן חוקים לכל אחד ואחד. כבר אני אגיד לך, יש אנשים שיקנו במרחק של 70% מממוצע 150, ווואלה, שיחקו אותה. תפסו את התחתית המושלמת. שאפו. נכון. מה הסיכוי הסטטיסטי שזה יקרה? 2 אחוז. אבל יש 2 אחוז שהולכים ברחוב וציפור מחרבנת עליהם, זה גם, זה לא אומר שעכשיו כל פעם שתלך ברחוב וציפור תחרבן עליך, זה רק אומר שזה קרה וזה סטטיסטי. אבל למרבית האנשים, זה אומר, אתה יודע מה, כמו שאתה עכשיו נכנס עם, כמו שאתה אומר, נכנס עם שיטה, אם זה מתחת, לא מתעסק, ים יבשה. עכשיו, האם יש דרך לשכלל את זה, לחדד? זה ברור שיש. אבל זה כבר דורש ממך רמה הרבה יותר גבוהה של התעמקות, של הבנה, של זה. מרבית האנשים, אין להם זמן, יש להם עבודה, זה לא הדי-ג'וב שלהם. והחיבור של הכל זה גם חלק, אני חושב, מההתבגרות, מההבנה גם מי זה הקהל, אתה יודע, ואתה בסוף גם עומד מול קהל, וגם אני יושב אמנם מול קהל ומדבר, בסוף אתה צריך להבין, כי לדבר סתם, אם היינו עכשיו לוקחים את הקורס של אסווארדה המודרן, ואני כל הזמן חושב האם לתרגם אותו או לא. <ע> <ע> אני אומר, מה זה יעזור? מה יש לי לתרגם אותו? הוא כל כך מסובך שהתוצאה שלו תהיה שמרבית האנשים, גם אם יראו אותי ואני אנ זה לא להצליח. לא כי הם לא חכמים מספיק, כי זה פשוט, הוא אומר בעצמו, לא תצליחו. כן. וזה חלק מההתבגרות גם, אני חושב, אתה יודע, זה, זה, קשור, זה קשור להכל ביחד. <אח> <אח> וזה דווקא לקראת כל מה שיקרה בעתיד. כי קו הוא קו, גם בעתיד. <אח> ו וזה ההתבגרות, אני חושב שאני עברתי בתוך הערוץ, גם עם הצופים וגם בכלל, כדי לדעת... להעביר את ניהול הסיכונים בצורה הרבה, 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 הרבה יותר חזקה מבעבר. זאת אומרת, נכון. אם אתן לך סרטונים הראשונים, טזלה טו דה מון. באמת היא הגיעה טו <laughs> דה מון. אי אפשר להגיד שזה היה לא נכון. נכון. פלנטיר טו דה מון, גם היא הגיעה טו דה מון. עכשיו יש אנשים שמקווים שהיא תעלה, לש... מתעצבנים שאני אומר שהיא תתקן לשלושים, או פספסו אותה, כמוך. <laughs> גם yeah. זה דבר, אתה יודע, כאילו, זה, רגע, אני, אני בודק את, את המזגן פה, קצת שנייה. אז, אז כן, אז בזמן זה, בוא נראה מה, מה אתם רוצים לדעת, את תעשה הפסקה קלה, תן אפשרות לאודי להפעיל את המזגן, הוא מטפל בזה. Okay. אנשים פה מנתחים את המניות שאנחנו מדברים, איפה יש להם התנגדויות ואיפה זה, אז סבבה. Uh, אה, CRBU? גם אתה יודע, אפרופו, אה, לא יודע אם, יצא, אני מקווה שיצא לנו לדבר קצת על AI, אז אפרופו mm -hmm. אסוואט, אסוואט לקח בשיתוף פעולה עם חבר, חברה, לא משנה. את כל השיעורים שלו, את כל הידע שלו, הכניס, כל הידע הרשמי לצורך העניין, הוא לא מסתיר, כן? הכניס לתוך מודל AI, ובסמסטר ו... הקרוב, אם אני לא טועה, הוא בודק האם הוא, מי מנצח, הוא או ה-AI, או בשנה הקרובה, לא משנה. זה אפרופו החיבור ש-AI ייקח אותנו למקומות, שאנחנו אפילו, כמה שאנחנו חושבים היום, בעוד שנה, יכול להיות שכל מה שאנחנו מדברים ייראה אחרת לגמרי, בעוד שנתיים ייראה אחרת לגמרי, אנחנו נלחץ, וכמו שצ'אט היא תדבר איתנו בכל הלייבים, היא תגיד, תקשיב מיכה, עזוב, נכון שזה קרוב ל-150, אבל זה לא מתאים לך. כן, יכול מאוד, זה לא יפתיע אותי. בוא נאמר שהיום זה שפתחתי את הטלפון לדבר הזה, נכון, חיפשנו את הלג, כולנו חיפשנו את הלג, את הלייטנסי, ואתה אומר, רגע, לא, לא, אולי יש לי פה אינטרנט טוב, אני לא מבין מה קורה, אתה יודע, זה לא נתפס, המהירות, המהירות לא נתפסת. אתה יודע, תשמע, אני, אני, אם אנחנו רוצים לדבר רגע על AI, כן? אני חושב שאני המשתמש קצה הכי קצה שיכול להיות, זאת אומרת, במובן של כל הדברים שכרגע קורים ב-AI, אתמול הייתה לנו שיחה, לי ולך, ואמרת לי, מה? אמרת לי נתון, מה היה הנתון? אני טענתי ש... ש-20% מהאנשים בישראל משתמשים ב-Chat GPT. אני אמרתי מכירים... לך שאם זה 0.8 אחוז, אני בהלם, כן? 20 אחוז כל אדם חמישי, לא. כי הייתה לנו בעצם שיחה מאוד מעניינת, שאמרנו, אה, אה, אנחנו ממש הראשונים, החלוצים בדבר הזה, אנחנו ממש בתחילת המהפכה, יודעים כבר מה עומד לקרות, בגלל ההיכרות שלנו עם חברות, בגלל ההיכרות שלנו עם זה, <אח> אנחנו הראשונים. ואני אומר לך, אנחנו בכלל לפני, זאת אומרת, זה, זה אפילו לא עוד לא שמה, כן? לא בגלל, אתה יודע, לא, לא בגלל שאנחנו חכמים יותר או משהו כזה, אני חושב שמה שאנחנו חווים, תראה, אתה אדם טכנולוגי, אני אדם טכנולוגי, בסדר? אני מתעסק בג'נרטיב AI להמון דברים, מוזיקה, וידאו, תמונות, כתיבה, הכל. אדם שהעבודה שלו היא לא בדבר הזה, למה שיהיה לו חיבור לזה? אוקיי, אולי הוא פעם חבר, הראה לו עוד צ'אט GPT לרגע, או אה, לא יודע מה, בסונו, שיר מצחיק, כאילו. איפה יהיה לו נגיעה לדבר הזה חוץ מזה? במה? אני יכול לענות לשאלה הזאת על כל בן אדם. תן לי כל בן אדם, אני אגיד לך איך. כל okay. בן אדם. זה בנאדם. לא משנה מי. עכשיו, רגע, זה לא mm. אומר... לא, אני חושב שאתה שאת, את את הולך לא להגיד לי איך אתה היית עושה. אם לא הייתי הוא. הכי בצ'אט, הכי הוא מטפל בנוער, הוא מטפל מדהים, הוא זה, זה, זה. אדם שיש לו עדיין אה, אימייל ב... הוטמייל. <totmel> <totmel> זה לא וואלה <totmel> אפילו. אפילו. לא, זה אפילו לא זה, זה תפוז או משהו, בסדר? <laughs> אין, <laughs> אין לו חיבור לדבר, כן? <laughs> מה לא ולדבר הזה? להגיד שאין לו חיבור לדבר הזה? רגע, איזה טלפון יש לו? <laughs> אני גם חושב שוואוי אפילו לא מכירים את הזה שלו, באמת, מרוב <laughs> <laughs> שחקר. <שזה, laughs> לא, אבל, אבל אין לו פומית, <laughs> נכון? אין לו חוגה. בסופו של דבר הוא מתקדם לא, לא, לטלפון עם almost... אינטרנט. אולמוסט סמארטפון. אני מזכיר לך שתפגוש אותו עוד כמה ימים, אז תמתן את הביקורת, זה לא, אתה יודע. אולי הוא צופה גם. זה כלום. כן. אם אתה צופה, הוא לא מתכוון, זו הייתה דוגמה כאילו תיאורטית, הוא לא התכוון אליך. תראה, אני לא חושב שמה שאתה אומר הוא שגוי, אני חושב שאני לפחות רואה בערוץ תיבת תעודה או שופר להעיר את האנשים ולהגיד בעולם גלובלי, בקצב שהדברים מתקדמים, זה לא בעוד כמה שנים, אני אחשוב על זה, אולי אז אני אשתמש בזה וכולי. קצב ההתקדמות של ה-AI, ואתה בתוך זה, אתה מכיר, כל מי שמתעסק בפנים ומכיר טכנולוגיה כבר שנים, אומר, תקשיבו, מעולם לא היה התפתחות טכנולוגית כל כך כל כך מהירה. אנחנו רואים את זה היום. Yeah. תחשבו, תחשבו זה, תחשב, זה בנובמבר לפני פחות משנתיים, לא, יצא לא לעולם צ'אט GPT הגרסה הראשונה. זה המניה של VRT, זה לא, לא נתפס. בה... בדיוק, ולא יכול להיות, כאילו, אני, בגלל זה אני, אני אומר 20 אחוז, כדי לא להגיד 5 אחוז או 4 אחוז, אני אומר 20 אחוז, כי אנשים ירגישו יותר בנוח. לא, לא יכול להיות שלא, כולם לא משתמשים, וגם אם אין מה, תפעיל, תשאל, תשאל, תגיד, אני מטפל, אני ממש מיושן בדעות שלי, איך אתה יכול, או איך את יכולה לעזור לי? ברמה הזו. כן. לפעמים אנחנו גם עם חידושים, בעיקר מי שמפחד חייב לדחוף את עצמו פנימה, בכוח. אני חושב ש... אני מבין כל מה שאתה אומר, זה wishful thinking כזה, כן? אני... שלא תבין אותי, אין לי שום... מה זה הולך... זה המהפכה הגדולה, זה, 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 זה לא בידיים של אף אחד בכלל, כן? אבל... אני חושב... ש... אתה יודע, לי יש משפחה... יש לי, יש לי קבוצת מיקוד מאוד רחבה ומגוונת אצלי. מאוד. מאוד מאוד, אנשים שונים, כל אחד במקום שלו, סוציו-אקונומי, דברים מאוד מאוד, באמת, קבוצת מיקוד פצצה. ואלא אם כן, זה יידחף, זה יידחף אליך, אין לך ברירה. אתן לך דוגמה, סתם משהו נורא נורא בסיסי, שאני תמיד חושב עליו. שירות לקוחות, כן? אני ואתה היום עשינו שיחות, כל אחד מאיתנו, אני כבר הגעתי למצב שצ'אט GPT כבר אמרה לי, די. חדל. חדל, <חדל> <עדל, די. <עדל, די". <עדל> את תסכים איתי שאחד הדברים המדהימים בשיחה זה שאתה אומר, רגע, היא יותר מוצלחת משיחות שיש לי עם נותן שירות. הסבלנות הזאת שלא נגמרת, היכולת המהירה לענות, להביא נתוני ענק, להתעסק ככה בזה, לקטלג, לעשות... הדבר הראשון שאנחנו נראה את זה בו, זה באמת, מק... אני מניח, כן, אני לא יודע, אבל אני אומר, אני חושב על זה ככה, מקצועות כאלה, שלא באמת מישהו רוצה מאוד מאוד לעשות אותם, הם תחנה זמנית, ואנחנו זזים. עכשיו, יכול להיות שרוב האנשים שהשתמשו בזה, זאת אומרת, התקשרו או ינהלו את זה, לא ידעו בכלל שהם מדברים עם... כלומר, אני לא חושב שמישהו היום היה יודע שאתה מדבר עם צ'אט GPT, אם לא הייתה אומרת את זה. נכון. ככה זה מה שנקרא נדחף פנימה, כן? אתה יודע, ולא... אתה משתמש, אלא נדחף פנימה. אני חושב שהדברים שה הבאים הם קצת יותר מורכבים, למשל להחליף סתם, להחליף את, אני, אח שלי יושב עכשיו, אומר, על מה הם מדברים? להחליף את אה, גוגל בצ'אט GPT. אני לא יודע איך אתה, אבל אני כבר לא פונה לגוגל, כי אני, אין, לי ת אין לי סבלנות לעבור, <אז> זה אולי נשמע כאילו זה, אבל אין לי סבלנות לעבור כמה קליקים, כן? אין לי סבלנות, אני צריך לא רק את הריכוז של הדברים, אני צריך גם את, כבר את הסוף, כאילו, כן? כן. אז זה לוקח זמן, כן? לעבור הלאה, לעבור מזה, לעבור לצ'אט-שיפיטי, לעבור לזה, כן? זה, לוק... זה לוקח זמן, אבל אם... איך גם ג'נסן אמר את זה, וגם אה, אשתי באחד ה-Walk and Stalk שעשינו, היא אמרה, מי שיחליף אותך בעבודה זה לא יהיה ה-AI, אלא זה מי שיודע להפעיל את ה-AI. נכון. כי... אני לא התבדחתי שאמרתי שגייסתי עובדת, היא עולה לי, כמה עולה צ'אט GPT מנוי בחודש? 15 דולר? היא עולה 15 דולר בחודש, זה כנראה היו מאשימים אותי בהעסקה במחיר... אפילו לא סוואטשופ. כן, בדיוק, סוואטשופ. ב-15 דולר יש עוזרת אישית, שכרגע אמנם הנתונים הפיננסיים שמעודכנים, בדקתי איתה, זה, זה אוקטובר 2023, אבל נגיד תוך כמה שבועות זה יהיה מעודכן ריל טיים, בזמן אמת, ואני אעלה את הגרף, והיא תעלה את הנתונים הפונדמנטליים, ותוך שלוש דקות... אתה, אני, הצופים, לא משנה מי, מקבלים ניתוח בשנייה שלי היה לוקח, בוא'נה, עובדים עכשיו שהיו מ יושבים על הנתונים ומקרקשים ושולחים לי ותציג את תג... ה... הכל היה קורה. Mm. וזה נכון בכל מקצוע. Okay. כי יבוא okay. פתאום המרפא או המורה בבית ספר, שהתרגילים שהוא נותן לתלמידים יהיו הכי מגוונים וכאלה שמשיגים תוצאה מהירה יותר. תבוא ותגיד למה מורה צריך, הוא מלמד באותו שטאנץ, נכון, אבל יכול להיות שהכיתה שלו תמיד תביא את הציונים היותר טובים, כי הוא וואלה. התרגילים שלהם, 15% יותר טובים. כן. אז כן, זה דורש לדחוף את האנשים ככה, ולהציק עם זה, ו... כן, שלא נדבר עליו. זה שלום עולם שלם. שלם. אנחנו נדבר על היעי שעה עכשיו. כן, שלא נדבר, אני רק אגיד שאני סיפרתי לך את זה אתמול. השבוע דיברתי עם חבר יקר, הוא בתחום הוידאו. יש לו חברת וידאו מאוד רצינית, עושה דברים וזה, והוא התקשר לדבר איתי על הקליפ, שעשיתי איזה קליפ כזה. קליפ מדהים, דרך אגב. תודה רבה. והוא אומר לי, בשיא הרצינות, הוא אומר לי, איפה, מתי צילמת את זה, הנקניק? אני אומר לו, מה זאת אומרת? אז הוא אומר לי, מתי צילם? מתי הצלמת לצלם את זה? איך צילמת? הלכת על זה? אתה לא מדבר איתי, אתה לא כלום את זה? אמרתי לו, להגיד את שמו, אמרתי לו, אחי, אתה, אתה מסתלבט, נכון? אתה לא אמיתי. אמר מה, מה? אמרתי לו, זה AI. מה זאת אומרת? מה, אתה השתגעת? אני אצלם טנקים בתוך, אתה יודע מה זה לצלם טנק בתוך המצפה התת-ימי באילת? זה אירוע של ארבעה ימים. שלא לא, קורה אבל בכלל. לא בטוח שייתנו כן. לך. כן, בדיוק. מה, צריך לראות? את כל הדגים להתחיל לאסוף עכשיו עם רשת. בדיוק. והוא אמר לי, אבל מה זאת אומרת, יש שם דברים מאוד אמיתיים. אמרתי לו, ברור, אימנתי לורות, אימנתי כאילו פלאקס, אימנתי אותם בזה, והוא אומר לי, מה זה לורה, על מה אתה מדבר, תגיד לי, מה אתה, נהיית לי זה? שאמרתי לו, אחי, תשמע שנייה, אני רוצה להגיד לך משהו, אני אוהב אותך, אני דואג לך, אם אתה לא יודע על מה אני מדבר... המצב מאוד מאוד בעייתי, אמר, מה, ה-AI, הזה הזה הזה, עזוב, אחי, בסוף, ואז יש את כל הדברים, כן? בסוף יצטרכו, בסוף יגידו, בסוף זה, אני זוכר את זה משנות ה-90, שאמרו את זה. זה טועה, זה טועה. אתה לא מכיר את זה טועה? זה טועה, בדקת כמה הוא טועה? כמה, כן, כמה הוא טועה, כמה, צריך לבדוק אותו גם, בגוגל. אז אמרתי לו, לא, אתה לא מבין מה אני אומר לך, זה לא עניין של אנשים ירצו, לא ירצו, אתה חייב להיות לפני, כן? אתה חייב להיות לפני. זה מדהים, אחי, רצינו כל החיים לפוצץ מסוקים, לעשות דברים. הנה, הגיעה הזדמנות, כאילו, זה נהיה דמוקרטי. בעיניי, ו... לאנשים היצירתיים, כל מי שעד היום מתבאס שהוא נורא יצירתי, אבל אין לו כסף לעשות, אין... אנשים לא מבינים את הרעיון שלו. כמה אנשים מתוסכלים, שוואללה, <אח> לא מצא, אנשים לא מבינים מה אני רוצה. <אח> כמה כאלה, ואתה מכיר הרבה אומנים. או בוא בוא אני אגיד לך משהו, אנחנו ישראלים, בסדר? עכשיו עושים את משיח, לקחו את זה, עושים את זה מזה סדרה גרמנית. וואלה. אז כן. אז ישבנו... איך הוא נקרא בגרמנית? מסאיה! מסאיה! בקיצור, אז אנחנו יושבים ומפיקים ומת מקסימים וזה, ואז הם מדברים, ואני ודנה שבימה את זה וכתבה את זה, אנחנו מתחילים להבין לאט לאט. And do you know, we, uh, we have a little money just for the for the location. Uh, we have that. We have only 450 thousand euros for the location. And thinking, how much is episode? <laughs> so, hey, it's it's a small series. It's four and a half million euro. Thinking, ah, okay. As <laughs> why <laughs> שמסתכלים על, על סורה וכאילו כל מה שהיה אמור להיות, קלינג, Dream Machine, כן, כן. אומרים, מה זה? זה לא לעניין, ואנחנו הישראלים <laughs> אומרים, לא, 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 זה לעניין, תביאו לנו, כי אנחנו עד היום יכלנו לצלם את המשפחה שלנו בסלון, וזה מה שהיה לנו. אז אני דיוק. מאוד מאוד מתרגש מהדבר הזה, מאוד. כן? <laughs> יש פה אנשים, בטח שאולי ישנאו אותי, צלמים, זה, <laughs> זה לא, זה, אבל... לא, אנשים פה רוצים עונות חדשות, וזה, אל תשאל, תתכונן. בגרמנית, חבר'ה. מבקשים חבר עונה חדשה. בגרמנית, <laughs> הנה, הספתי לכם, בגרמנית. בגרמנית. <laughs> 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 זה, תראה, אחד ה... אני חושב שיש פער מאוד גדול, ואנחנו רואים אותו דרך אגב, ב... איך מתייחסים ל-AI, בועה לא בועה. יש פער בין להגיד, יש פה דבר מטורף, לבין האם כסף נשפך על זה בטירוף. שזה שני דברים מאוד מאוד שונים. וכשאנשים לא מצליחים לח... לח... להפריד אותם, מבחינתם, כשנשפך הרבה כסף על משהו, כולם מדברים על משהו, זה בועה, ואז לא, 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 זה בועה, אני לא מתעסק. הם מפספסים. יכול להיות שיש משהו מטורף, וכסף נשפך גם בטירוף. בהקשר הזה, היחידה שנשפך עליה כסף זה OpenAI, שזה, אבל כל האחרות, לא, עוד לא נשפך כסף מטורף. הלוואי והיה, אבל עוד לא. וכמות הדברים שייצאו, לדעתי ישנו הכל. מוזיקה כבר לא תהיה אותו דבר. דיברנו על זה מוזיקה אתמול. מוזיקה כבר לא אותו דבר. זה מוזיקה זה כבר לא, היה... לא אותו דבר. אם, אם הדברים היו מתקדמים כמו בג'נרטיבה של מוז, מוזיקה, אנחנו היינו במקום יפה. אחר לגמרי. יפה, אז כן. מוזיקה לא תהיה אותו דבר. קליפים, הנה אתה כבר ערכת קליפ, דיברנו אתמול, אני ראיתי כבר אתמול, משחק מחשב שאתה מתקדם, דיברנו על הקטע של וידאו, אבל ראיתי את זה כבר במשחק מחשב. משהו, אתה מתקדם וזה עושה לך רנדרינג תוך כדי, עם דמויות, זה נראה לך אמיתי לחלוטין. <אח> ו... זה, זה נכון לטלוויזיה וזה נכון לכל... עזוב, תסתכל עליי. הצופים, יש כמה כרגע, אלף ומשהו, אלף שש מאות אנשים. כל אחד מכם יכול להקים עסק עם אפס עובדים. רישיון לצ'אט GPT, אולי סורה או משהו כזה, לא, לא סורה סונו, סליחה. וזהו. איפה, מאז ומעולם היית יכול להקים עסק עם אפס עובדים, עם אפס תקציב, תעשה את זה בלילה. שכולם ישנים שמונה mm -hmm. שעות, אתה תישן ארבע שעות. זה, זה כלכלה אחרת, זה מודל אחר, זה הכל שונה. בגלל זה אני חושב שהעולם העסקי לא מבין אפילו את, ה, את הדרמה הגדולה שקורית שם. Mm -hmm. עדיין, חלקם, חלק מבינים. ומי שמבין, מי מבין בסוף, אתה יודע? לארי אליסון, שבלי עין הרע עבר כמה מהפכות טכנולוגיות, אילון מאסק, שאפשר להגיד עליו הרבה דברים, אבל טכנולוגיה הוא מכיר, ביל גייטס, ועוד ועוד, כל התותחי-על הכי גדולים בעולם, הם מבינים. כן. ואתה ואני. כן, מדהים. אני מאוד נרגש. גם אני, זה באמת, באמת... לא שאלתי את ChatTPPT לפני כמה ימים, את ה-01, את ה-preview. אמרתי, הגיע אחד רציני, בוא נדבר איתו רגע. אמרתי לו, answer me in yes or no. לא רק טוב. are we in a tech bubble? אז הוא אמר לי, yes. אמרתי לו, I don't like this answer. אה, לוואי והיינו בטק באבל. לא, לוואי והיינו בטק באבל. אני אגיד לך משהו, אתה יודע, כאילו, אם אנחנו בטק באבל, כן, זה פיין באימי. מי אתה יודע למה? זה קודם כל מכל הסיבות שהסברתי מקודם. בגלל הדברים ששמתי, זה כמובן נכאב, כן, אבל, אחד הדברים המדהימים באמת שקרו, אם אני יכול ככה לסכם את האירוע הזה, אני שמח שהשוק עולה ואני שמח שהשוק יורד. לא האמנתי בחיים שזה יהיה ככה. פעם שמחתי רק לראות את המניה שלי עולה, אני שמח שהוא עולה ואני שמח שהוא יורד. שתי שמחות שונות לחלוטין, אבל שתיהן גורמות לי לאושר. אחת גורמת לי לאושר, כי איזה כיף זה, תיק ירוק, אתה אומר זה, אתה הולך אחורה, אתה מסתכל על ה-Aני-ואל,Aני-ואל,Aני-ואל, אתה יודע, אתה זה, אתה אומר, אין אין אין. והשמחה השנייה היא שמחה של, בוא בוא נמתין לכאב, אהההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה זה מקום מאוד נעים להיות בו, כן? והוא, דרך אגב, הוא מקום שלנו יש יתרון כמשקיעים של הכסף של עצמנו. Mm -hmm. כשאתה משקיע כסף של אנשים אחרים, לצורך העניין, נגיד, היית משקיע את הכסף של המשפחה שלך. ועכשיו יש תיקון. השוק יורד. אתה יודע, לא, לא, לא רוצה עכשיו להגיד איזה משבר, הבורסה קורסת, השוק יורד, <תקן> מתקן. <תקן> זה קורה. כן. והם עושים רפרש. אודי, <תקן> <תקן> תגיד, אתה זוכר שנתן לך לנהל לנו את הכסף? Okay. מה, ת, למ, מה קרה לו? Yeah. מה קרה לו? ואנחנו יכולים לנהל את השיחה הזאת שאומרת, טוב לי ירידות. Mm -hmm. זה, זה בריא לי, אני יכול לקנות יותר בפחות. אבל תבוא, ת, תסביר לזה שאתה מנהל לו את הכסף פעם אחת, סבבה, אתה אומר עזוב, זה בסדר, זה טוב, במשכורת הבאה אנחנו נוכל לקנות יותר. ובמשכורת הבאה, ובמשכורת הבאה, הוא אומר, טוב, מה מה, מה, מה קורה? נראה שאני בלי. צריך לעבוד די עבודה כפולה. כן. Okay. ו... כן, זה okay. קטע. תשמע, okay. אתמול היה לי פגישה עם חבר'ה מהצבא, פגשנו בעיר. וכמה שמדברים על S&P 500, ואולי, ואני אשמח לשמוע אם גם אתה נתקל בזה, ש-S&P 500 מבחינתי זה שער הכניסה. כאילו, עזוב, yeah. תבין קודם מה זה S&P 500, אחרי זה תתעסק במניות ספציפיות. עכשיו מישהו, ואני מדבר איתך, אני הייתי חובל, אז כולם חובלים, וחובלת אחת גם הייתה. אני <gum> אגיד בכל זאת איזה. וחלק מהאנשים, עד היום, אנשים סופר אינטליגנטים, לא, לא, אתה יודע, המנגנון של ה-S&P 500, לא ברור להם עדיין. זאת אומרת, מה שלנו להיר... לא ברור להם מה? לא ברור העובדה שזה 500 החברות הכי טובות, לא ברור שהמשקל שלהם משתנה, לא ברור שיוצאות הגרועות ונכנסות הטובות, לא ברור ש... אם זה ירד, זה אומר שכנראה הכלכלה יורדת, זאת אומרת, זה לא איזה משהו, זה לא ברור שזה לא רק אמריקה, לא ברור, זאת אומרת, כל הדברים, עכשיו, לא כולם, כמובן, יש אנשים שמבינים, וכבר שנים שם, וזה לא, בכלל, אתה לא המצאת להם את הגלגל. אבל עדיין יש רתיעה, גם משוק ההון, גם מפנסיות, וכל שכן מהזמן יש. שים הכל על S&P 500. אתה יודע, אני, זה מצחיק, היום היה לי שיחה עם אחי. וסתם דיברנו רגע. אתה מדבר איתו לא, הרבה, לא, שמתי לב לזה. אני מדבר איתו יותר מדי, כן. <laughs> ואנחנו רק שניים, אתה מבין? אז אין לנו, הוא תמיד אומר לי, כשאני לא עונה לו, הוא אומר לי, אני מבין שדיברת עם אחותך. <laughs> אז <laughs> <laughs> היום, היום דיברנו ואנחנו עוזרים אחד לשני, הוא עזר לי בשנים של הנדלן, אני עוזר לו בשנים של שוק ההון, יש ככה זה. <laughs> <laughs> אני ואחי באים מ... אתה יודע. בעצמנו, מה שנקרא, צריך לעשות את הזה, והכי מאוד שומר עליי, הוא הכי הגדול, והוא מאוד מאוד דואג לי וזה. והיה לנו שיחה על ה-SNP, ואמרתי לו, אתה רוצה שאני אשאל את מיכה איזושהי שאלה? יש, יש לך פה נפוטיזם, אתה רוצה איזה משהו? הוא אמר לי, אה, לא, לא, והוא עוקב של הערוץ והכל, והוא הרבה יותר שמרן ממני, ואתה יודע. ואז הוא אמר, אתה יודע, תשאל אותו... אה, אה, Uh, אני הולך לקבל קצת כסף, להכניס את הכל, אז אמרתי לו, נדב, זה לא, תלך לאקדמיה, נשמה, אני, אני לא הולך לשאול שאלות כאלה וזה. <laughs> אבל אז אמרתי לו, נדב, מה, מה האנדגיים? זה משנה לך באמת אם אתה עושה ככה, אנחנו מדברים עכשיו, יש לך עוד 20 שנה עד כאילו הפן, לא, ברור. מה, מה האנדגיים? ומצאתי את עצמי, מסביר לו, אפרופו חברים שלך מהזה, שוב, והוא לא, הוא לא מתעצבן, כן? הוא, הוא הקשיב לי לעומק, אמרתי לו, נדב, אני רוצה להסביר לך שנייה משהו. אם יש לך מדד שהוא 500 החברות הגדולות בארצות הברית, הן אומר, עזוב רגע, לא רק בארצות הברית, כן, אבל כאילו שרשומות נסדקו וזה, הן אומר, זה החברות החזקות ביותר בעולם, זו הכלכלה העולמית. אני חי עם זה בשלום עם הידיעה שאם מחר זה העלות, ואנחנו יוצאים עם העלות עם המסמרים עליהם וכל זה, אז הכל נגמר, אנחנו מתים, כן? זה נגמר בדיוק. הכל, חזרנו לעיזים. אז אם זה בכל מקרה חזרנו לעיזים, אין כסף, כן? מה האנד גיים פה? אמרתי לו, אתה יודע, פעם הייתי בלחץ, אני חושב ששאלתי אותך ב-15 אלף לדעתי או משהו כזה, מיכה, אם עשינו הכל טוב, והשקענו, וטסלה עלתה לדמון וזה, איך אנחנו בגיל 67 מוציאים מזה כסף? מה אנחנו קוראים כל היום לקסום? מה תראה כמה עבר בראש, כי היום הסברתי דרך שלו, אמרתי לו, דבי, כשאנחנו מגיעים לגיל 67 וקרה ונפלנו, פתחת, כאילו לא הסתכלת עד אז, פתחת מינוס year to date, מינוס 15 אחוז, זה לא זמן טוב להוציא. זה לא זמן טוב. אתה יודע מה קורה אחרי זה? אחרי זה זה עולה. ואם זה לא יעלה, אמרתי לו, אם זה לא... אז איזה עיזים. כל... אנחנו בעיזים, הכל בסדר, אנחנו בעיזים. כי אין כלכלה בעולם. וזה ו... תפיסה... אפשר להגיד את זה עשרים פעם, אפשר להבין את זה, אבל לאט-לאט. אתה מבין? כאילו, להבין את זה לאט-לאט. כי אין ממי ללמוד את זה. כי אין ממי ללמוד את זה. זה קשה מאוד להבין, כי... כשאתה מסתכל, נגיד לצורך העניין, על הדור של ההורים, או, או, או יש פה אנשים שזה ההורים והסבים לצורך העניין. לא היו בשוק כל החיים. לא היו בבורסה לא כל לי. החיים. אופה. כן, יש פה, הנה, חזרת. לא היו בבורסה <אח> כל, <אח> <חיים>. <אח> לא <אח> <בשוק> <אח> כל החיים, לא <אח> היו בשוק כל החיים. לא, לא, נתקעת לשנייה. ולכן, לא, אין דוגמה, אין רול מודל. מה הרול מודל? הפנסיה, כמו שהיא. זה מה יש. אז או שיש פנסיה וחיים כמו שצריך, או שאין פנסיה ואז וואי, אני לא רוצה להיות כמו שאין להם פנסיה בכלל. או אנשים שבכלל לא חיים על הפנסיה כי הם סופר עשירים. אז בואו נשים רגע את הסופר עשירים בצד. וזה מצב שלא, אנשים לא חוו עדיין שלהגיד, וזה היה לי, אפרופו, אחד לפני כמה חודשים שלח לי, שממש נפל לוול האסימון, לא ולאשתו אסימון, לא ולאשתו לא נפל אשתו, לא ולאשתו <coughs> נפל <coughs> האסימון, שעדיף לצמצם ב-400 שקל כל חודש את ההוצאות, שבהוצאות משפחתיות, 400, אתה גם לא באמת יודע מה חסכת, מה ירד, ולהשקיע ב-S&P 500, בשביל העתיד שלהם. עכשיו, 400 שקל. כל אחד יכול הרי כנראה לעשות את זה בלי, כאילו, כן, פחות רע, פחות אוקיי, אני רוצה את הנייקי החדשות, חכה עוד חודש, כן. לא קרה כלום, כאילו, כנראה אתה יכול, ואני לא אומר את זה במקום של זלזול ב-400 שקל, כי בסוף אנחנו מוציאים על שטויות. ברור. כולם, אין שקל מה. תקל לחסוך בחודש שלהם, כן, אתה ממש קטין זה, זה בהחלט נסים. בוא נאמר בהינתן ויש לך משכורת. Mm -hmm. ו... וזו תפיסה אחרת. זו תפיסה שאתה אומר, רגע, אני, אני משקיע, אבל לא בטח שאני ארצה לפדות את זה אי פעם, אם אפשר. מתי חשבת על זה אי פעם? <laughs> אולי <laughs> אני לא אפדה את זה אף פעם. כן. <laughs> <laughs> מחשבה שהיא, אתה יודע... מה? אז אני חיים פעם, זה, זה בטיקטוק אני מקבל הרבה פעמים. מה אתה אומר עד 67? אז כבר לא יהיה לי חיים. אוקיי, בגיל 67 יש לך עדיין מלא חיים, כי אתה נחיה עד גיל 90. Okay. Okay. Uh, כן. כן? כן, זה ממש, זה הב, הבגרות הזאת, היא, היא שיח אחר, שיח חדש. נכון. מעניין איפה נהיה ב-3.0, אני גם שואל את עצמי. או מה ה... יש לי שאלה אליך, אבל אתה יודע מה? אתה מכיר קהל, ואתה מכיר את הישראלים, ואתה חי, ואתה מופיע המון, ובאמת הופעה מדהימה. האם יש סיכוי להגיע למצב שערוץ פיננסי, באמת, אתה יודע, אני זרקתי מיליון סאבסקרייברס ככזה דריים גול. האם זה משהו שהוא... ששיח פיננסי יכול להתקיים בצורה הזאת? אפרופו בזמן שאנחנו מדברים, תום לי ב-CNBC. סתם, רק כדי זה הוא הקדים היום את הוובינר. הוא מכין את הגרון, כן, הוא מכין את הגרון הוא הקדים את הוובינר שלו היום לאחת במקום שתיים, כי הוא אמר, יש לי אחרי זה הופעה בטלוויזיה. אני יודע כבר מה הוא אומר, אז אין בעיה, אני אשמיע לכם בלייט נייט, אבל... כאילו, האם יכול מיליון כשם קוד, האם ערוץ פיננסי יכול להגיע... האם ערוץ פיננסי יכול להגיע לגדלים האלה? כן, בישראל, בעברית. אה, אני לא האמנתי שערוץ פיננסי יכול להגיע למאה אלף, אז אני לא יודע לענות על השאלה הזאת באופן הזה. מאה אלף? מאה אל מיליון וחצי בארצות הברית, כן. אבל זה לא כמו הדוגמה הנכונה, כי כאילו, כי זה ארצות הברית, יש המון ערוצים פיננסיים בארצות הברית. אז אני, להגיד לך כן או לא, זה נראה לי מיותר, כי זה שאתה במאה אלף, זה לא נתפס, אתה יודע. לא, הטוב, לנו זה נתפס, לא, זה לא, לא, היה... ברור. מאה אלף זה, זה של ערוץ סיפור ביוטיוב, אתה מבין? זה של... זה של בנזיני. אתה מבין מה אני מתכוון? זאת אומרת... אבל זה, זה שצר... זה... אבל זה מה שצריך בסוף. כאילו, איך אני אומר? דוברי השפה העברית צריכים את זה. צריכים ערוצים מיליון. ברור. שכן, שזה יתחרה בערוצי פור. כן. אז מה, לא יקרה כלום. <laughs> לא, כאילו, אמיתית. אם אתה שואל אותי את הזה שלי, תשמע, אני חושב, אני אמרתי לך את זה כבר בהתחלה באיזשהו אופן, אבל אני אגיד משהו. השיח במדינת ישראל, 100 אלף איש זה המון, כן? מאה אלף איש, אתה מוריד ילדים, אתה מוריד... אה, אה, זה, זה המון אנשים, כאילו, כן? המון. מאה אלף איש שמקשיבים לערוץ, זה לא דבר נתפס, כן? אתה יודע, הבעיה אז שיח כזה, הוא שיח שלא התקיים אף פעם בארץ. אתה, אתה יודע כי אני זוכר בשיחותינו הראשונות, לא שלי ושלך, בשיחותינו הראשונות בערוץ, שהיית מדבר לקהל מאוד קטן יחסית, כן? גם ברור. אז הוא לא היה כזה קטן, אבל... היית אומר, זה מעצבן אני זוכר, לייב עשרת אלפים, היה כזה דבר? לייב עשרת אלפים. ברור. לדעתי זה פעם ראשונה שהראית את האולפן, או שזה היה בחמשת אלפים, אני לא זוכר. פעם ראשונה כן. שהראית את האולפן, וכולנו היינו כזה, מה? מה זה? למה יש לו כל כך הרבה הוא חולה נפש. ואז אמרת, שאלו אותך, למה, למה, למה אתה עושה את הערוץ? מה, אתה מרוויח כסף מזה? מה אתה יכול לעשות? ואני זוכר איזה עצבים שלך כאלה, כמו שאתה אוהב להתעצבן יפה, שמעת, זה לא הגיוני קרה לדור הזה עם, עם, ה, עם הסיפור עם הבנקים והכל. ואני, אתה יודע, כשאני מדבר, לעזוב את האח שלי, האח שלי בפנים, האח שלי מבין וזה, כשאני מדבר עם אנשים שהם לא יודעים כלום על זה, זה מרגיש לי כמו שמישהו חוסך ממישהו מידע. עכשיו, מילא זה היה מידע על מה הפועל עשתה היום, בסדר? אבל מידע על כסף זה דבר, זה חטא בעיניי. ואני גם יודע, וכל ותיקי הערוץ יודעים, שיש סיבה שזה ככה. זאת אומרת, זה לא רק ככה סתם ברור. כי אנחנו מדינים... 아, יש סיבה, תמיד יש מי שמרוויח, כן? אז לעבור את כל הדבר הזה וזה, אתה שואל אותי על מיליון, אני חושב שזה צריך להיות דבר אלמנטרי, כמו שאנשים בבוקר קוראים חדשות, הם קוראים את החדשות, את החדשות הכלכליות, בגלל שזה לפעמים הרבה יותר רלוונטי. בחדשות הרגילות לפעמים, אתה יודע, אין מה לספר היום, אתה יודע, לא בתקופה הזאת כמובן, אבל <laughs> בתקופות אחרות. נכון. <laughs> אז... אני מקווה שזה עונה על שאלתך. כן, אני מקווה. מה, עוד איזה עוד דברים יש לך בקלף של השאלות? קיבלת שם רשימה. היום, היום, היום אמרתי, לא עושים יותר מדי. פעם שעברה אני חושב שכתבתי פה 60 ומשהו שאלות, אז זה היה זה, ודיברנו על 20 מהם. נכון. לא, אני חושב, עשינו טוב, מה, דיברנו שעה. מטורף. כן, כן, דיברנו שעה. מדברים פה הרבה דברים בזה. אנחנו לא ניכנס לפוליטיקה, כל מי שדאג, לא ניכנס לפוליטיקה. מי שרוצה, מוזמן ללייט-נייט. לחמם אותי שם על המהלכים האחרונים. דרך אגב, יש לי בשבילכם זה, יש לי תשובה מעניינת על המהלך עם הקרנות השתלמות. חשבתי עליו היום תוך כדי שיחה. לא רוצה, לא אלכלך את אודי בנושא הזה, אבל תחשבו פעם אם הכסף הזה אי פעם ייגבה ממישהו. אם לא תמכרו אף פעם, תחשבו על זה פעם, לא גובים כסף ממשהו שלא נמכר, אז פשוט אם לא תמכרו אף פעם, זה מס שלעולם לא יקרה. תחשבו על זה, נדבר על זה בלייט נייט, מהלך שאתה אומר, חשבתי על זה רגע, אמרתי, רגע, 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 אם אני אגיד לכולם לא למכור... אז אין מה למסות. נגמר הסיפור, זה יותר פשוט מכל דבר אחר. אתה יודע שזה רעיון טוב. נורא. בוא נראה, בוא נראה אם יש פה איזה שאלות מעניינות. כמובן אמרו לך שאתה אדיר ושתעשה עוד עונה וכל ה... זה. מה שלגבי עונות ממשיח, זה תמיד מצחיק אותי שאומרים לי את זה, זה כמו שאני כאילו אגיד לך, מיכה, למה אתה לא מביא את ביל גייטס? למה אתה לא עושה את זה כבר? אני בטוח שהיית שמח. למה אתה לא עושה? תן תן, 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 אבל תספר נקד... קצת מה, מה אתה עושה בימים האלה, מה אני עושה כולם רואים כל הזמן. לא, אין לא, לי לא, בעיה להגיד, כי תמיד שואלים אותי לא את זה. ספר, לא, לא, תספר, תספר חופשי. לא, זה נורא מצחיק אותי ששואלים אותי את זה. אני הייתי עושה משיח עד עונה 100, עד שהייתי מת בצילומים. אז למה לא? <laughs> כי האנשים ש... ש... כי... כי הערוץ שמימן את זה וכל הערוצים האלה לא רוצים את זה. <laughs> אבל <laughs> כאילו, תנו לי רגע התאר... להסביר משהו, אוקיי? Okay? <laughs> זה עובד ככה. <laughs> סדרה עולה המון כסף, לא כמו יפה. בגרמניה, אבל המון כסף. כן. וכדי להצדיק את ההמון כסף הזה, זאת אומרת, דקה של סדרה מתוסרטת עולה כמו עשר דקות של סדרת ריאליטי, אם לא עשרים דקות, אפילו יותר, מבין את היחס? ברור, לא, ברור לי לגמרי. כמו ממונף, כמו ממונף. אז um, כדי להצדיק את זה, זו סדרה שצריכה לעשות הרבה רייטינג, ומשיח לא עשתה הרבה רייטינג בכלל. היא אבל אתה יודע מה, זה, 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 נושא, זה נושא מרתק שיש לי עליו שיחות עם חבר משותף שלנו שאתה מכיר. כן. Yeah. אני, אני בדעה שאתם, ואם אתם אנשי טלוויזיה בישראל, זה אולי לא הנקודה שאתם צריכים להישאר פה רגע על הקו, yeah. על הלייב, yeah. uh, ואתה לא חייב להשתתף אם אתה לא רוצה לפגוע בקשרים. אני בדעה שהטלוויזיה בישראל חיה ב-1980 ועוד לא התקדמה. Mm -hmm. בארצות הברית יש ערוצים באקס, בספוטיפיי, ביוטיוב, שעושים הפקות. מדהימות, וכנראה גם מרוויחים כסף, כי אחרת לא היו עושים את זה, בין אם מהברנד שלהם, הם ייצרו ברנד כזה שמוכר, ובין אם כי ספוטיפיי משלמים להם 100 מיליון דולר, כמו רוגן וכמו אה, כל מי דדי וכולי. אז כנראה לסכומים האלה יהיה יותר קשה להגיע בישראל, עובדתית, יהיה יותר קשה, כי יש פחות דוברי עברית. Mm -hmm. אבל בסוף, אני מסתכל על כל גופי הפרסום, שהם בעצם אלה שמממנים את כל מה שאתה מדבר כרגע. סדרה כמו, קח אותך, אפילו את הערוץ שלי, או כל אחד, או מישהו אחר שיפיק משהו איכותי, זה פרסום הרבה יותר אפקטיבי, יעיל, שיכול לממן לך את הסדרה הזאת בלי בעיה. פשוט הם מה, פועלים, מה זה בסקור, גם ערוצי הטלוויזיה, מה, וגם הפרסום. הרי אתה, הרי מי מממן לך סדרה? המפרסמים. Mm -hmm. הרי הם מכניסים כסף לערוץ, הערוץ משלם דרך, זה, זה הרי כזה דבר. הרי אם אתה מעלה סדרת רשת שמקבלת אה. פרסום, והרי אתה בסוף, כשאתה מעלה, ולא משנה באיזה פלטפורמה, נקרא ליוטיוב לשנייה, זה מאוד מפולח. <אח> זה הרי הכי <אח> מפולח בעולם, יודעים בדיוק למי מפרסמים, זה כאילו מנוע עדז הכי טוב שקיים. וזה אולי איזה שינוי מחשבתי, שאם יעברו סדרות, קח את משיח כדוגמה ועוד סדרות אחרות, ואפילו ערוץ, תחשוב, בערוץ שלי יודעים בדיוק מי צופה. כל mm מי -hmm. שאומר, להעלות פרסומת פיננסית בערוץ שת... 12, 13, 14, לעומת, לה, והם לא מעלים, אני לא עכשיו איזה, אני רק נותן את זה כדוגמה, לחשיבה מעוותת, זה הזיה. Mm -hmm. כנ"ל, כשאתה לוקחים אותך, יודעים בדיוק מי צופה, איזה דמוגרפיה, איזה גילאים, כאילו, זה הכי מפולח ביקום. נכון, זה מדויק. בארצות הבין הבינו את זה, בארצות הבין הבינו את זה, שזה מוכנים לשלם, 100 מיליון דולר לשלוש לשלושונות. אתה מוכן לקבל 100 מיליון דולר לשלוש לשלושונות? לעשות את משיח? כן, נראה לי שכן. נראה לך שכן. <laughs> ו, ואני חושב שזה, היה זה, כי כאילו, את, לצערנו, אתה מסתמך על הערוצים, שהם בעצם מקבלים את הכסף מה, מהמפרסמים. Mm -hmm. וזה משהו שיש לא... שישתנה. זו שאלה, שאלה מצוינת, אני לא, לא יודע לענות עליה, כי אני לא נמצא אף פעם מאחורי המספרים. אני יודע שיש פה בלייב, אני מכיר חלק מהם אנשי פרסום מאוד גדולים ורציניים. אז עזוב, אה, לא, אל תהיה... זה... ש... לא, לא. הם חברים שהם בטוח יודעים לענות על הדברים האלה, כי אתה יודע, אני מתאר לעצמי שאחת הסיבות היא, אחד, שזה טוב, שזה לא מפולח. <laughs> <laughs> אתה מבין אותי? זאת אומרת, פרסום בטלוויזיה זה בעצם מדיה, אתה יודע, מכובדת ותיקה, הרי אל תשכח, הרבה מהפרסומות עוברות דיגיטל, כן? זאת אומרת, הפרסומת שאני משתתף בה, היא פרסומת שנמצאת בדיגיטל כל הזמן. נכון. <coughs> אז זה לא רק לאינטרנט, זה גם לטלוויזיה וגם לאינטרנט. אז uh, זו שאלה טובה, אני לא יודע לענות על, על התשובה הזאת באמת, אבל... Um... אבל זה, זה הדרך להביא סדרות שמעניינות בסוף את הצופים, להעלות לעל, אותם חזרה. משינוי evet. מודל, מקצה לקצה. זה יפגע באנשי הטלוויזיה, כמו שהטלוויזיה בארצות הברית היום, אין לה כמעט... אין לה כמעט צופ... כאילו, הצפייה היא הרבה יותר נמוכה, לא, אין לה כמעט. הצפייה היא הרבה יותר <coughs> נמוכה. לעומת הסטרימינג. כן. נכון. Spotify, ראי דמה, תשמע, שיש, לא שיש, ישראל ישראל ספוטיפיי, ראית מה... כן, תשמע, צריך לראות אגף של ספוטיפיי? בישראל יש הרבה מאוד רייטינג, עדיין, במדיה המסורתית, הרבה מאוד, כן? זאת אומרת, כמובן שמשנה לשנה, באופן טבעי, זה יורד, אבל זה לא קרוב למספרים של ארה״ב. כן? ברור, אבל זה עניין של חינוך. Mm -hmm. אתה יודע, התחלתי להעלות את הסרטונים גם בספוטיפיי. אפרופו, אם מישהו רוצה להבין למה אני מתכוון, תסתכלו על הגרף של ספוטיפיי, ותבינו את ערך המניה, ותבינו למה המניה עולה, בסדר? כמו שהיא עולה. התחלתי לעלות בספוטיפיי. למה? בכלל בגלל גילאים. זה אפרופו למצוא את המקום הנכון לשים. כי גילאים מסוימים, היוטיוב דילג עליהם. למה? בפודקאסטים, הם שומעים פודקאסט בנסיעה לעבודה. ואני לא מצליח לפצח, למה הם לא צופים את זה ביוטיוב? לא, יוטיוב זה לא... עכשיו, אתם שומעים, אז תשימו רק את היוטיוב בלי לצפות. לא, אבל זה יראה לי. אל תסתכל! רק תשמע. זה אז התחלתי לעלות בפודקאסטים, בספוטיפיי. קטע. מה נאחל לשנה חדשה? אנחנו לפני ראש השנה. וואו, שנה חדשה. אני לא יודע, אנחנו נאחל... מיכה, אתה לא פה, אתה יודע, זה עולם אחר. כן. אני פה ולא פה. נכון. או לא פה ופה, הוא איתנו, אבל אתה לא פה, כן. כן. יש הרבה מאוד איחולים. חזרה של חטופים, חזרה של מילואימניקים, חזרה של אחי הלוחמים בשלם גם בנפש וגם בגוף. ממש. אה... שנתאחד, לא יודע, הרבה, הרבה מדי דברים, אני מיואש מדי. אין לי כוח למשחק הזה. <laughs> כן, זה... <laughs> אני זה גם מלא טיפה, אבל, אבל אני גם ביחד, כן. זה מרגיש לי, אתה יודע, יש לי חלק בהופעה עכשיו, שאני אומר שאי אפשר להגיד ביחד ננצח, כי אתה מתחיל, אתה עושה ביחד, נצח, זה לא ככה. כי אתה מרגיש שכבר, כן. וזה המקום שלי, ואני אוהב אותו, ו... והכל כואב לי. כתב פה, כתב פה מישהו שנוכל להתרכז רק בבורסה. Mm, פצצה. כאילו שכל כך טוב לנו שאנחנו נתעסק רק בבורסה. טוב לנו, משעמם לנו, לא משנה, אבל בטוח okay. לא כמו שעכשיו. כן. Okay. שנוכל להתרכז רק בבורסה, שנקום בבוקר, נגיד, אין מה לשמוע חדשות, בוא נשים בורסה. כן. Okay. פצצה של איחול. מתי הפעם באת פה? עוד פעם נחכה 70 ,000. 70 אלף. אלף? 80 אלף האמת. 80,000 כבר. תגיד לי, תגיד לי מתי. 150? 150 מה, מה, מה אנחנו מדברים פה, שזה 150. כבר קטן לזה? 150, זה. 150 מה? זה... לא, אתה אומר 150, אתה יודע, אני זרקתי מיליון סתם, כי... 150 זה, אתה, 0, עוד, מי... אתה עוד חודשיים. 150 זה המון. כן. 150, יאללה. זה נראה לי זה עוד חודשיים, לא יהיה לנו על מה לדבר פה, על מה אני אגיד, דודי, 2.1, כן, אנחנו אחד. נמצא. אם יהיה לנו, אנחנו נמצא. נמצא יהיה. 150, יואו. שמח לדבר תמיד, מיכה. איזה כיף. היה כיף. מאוד. היה ממש ממש כיף. שנינו איזנו מספיק בשביל... נכון, תראה. אתה מוזמן בעוד כמה? 30 דקות? חצי שעה? עכשיו אנשים יגידו, לא קיבלתי התראה שעוד חצי שעה אתה עולה ללייב. אני יודע, עוד לא פתחתי את הלייב, תירגעו. הלייב הוא רגיל, הוא בלעדיי, אין עניינים, מדברים עוד פעם על הבורסה, הכל בסדר. ויש לנו את השותפה החדשה לשידור, צ'אטי. אני חושב שניתן להם לדבר ביניהם. לצ'אטים. כן, אני אשים כל אחד, אתה תשים כל אחר, וניתן להם לדבר ביניהם. זה מה שאני אעשה. אתה רוצה? לעשות. יש לך את זה? מה זאת אומרת? מה... יאללה. אתה רוצה שאני בוא. אבחר קול חבר אחר? חבר'ה, הולך להיות עכשיו ניסוי מעניין, תהיו מוכנים. אני רוצה שאני, שאני אבחר קול אחר? בוא נראה רגע. איזה, רגע, אתה גם עם סול? לא, אני לא עם סול, אני אגיד לך עם מי אני. רגע, יש לי הודעה בשביל אח שלך. אח שלי כמטפל מספר שהוא משתמש המון בצ'אט GPT. הוא רוצה להרחיב מה הוא עושה? אני כמטפל משתמש המון, תגיד לו. אנחנו לא משפחה שמדברת הרבה. לא שומעים אותך טוב, חכה. אה, בעצם, אני יכול... לא, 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 סליחה, סליחה, אני הזזתי אותו מסול, אני הזזתי אותו מסול. אה, הזזת מסול, אז רגע. כן. העברת אותו לארבר, הארבר. היא אצלי עכשיו חושבת על ההתח... היי, מה העניינים? היי, מה העניינים? בסדר, תקשיבי, חבר שלי פה, אני רוצה שתדברי איתו רגע. בשמחה? מה שלומך? אני לא חושב שהוא שמע אותך. אה, חבל. מקווה שהוא יצמיח לשמוע בקרוב. אין בעיה, מקווה שתוכלו לדבר בקרוב. טוב, הוא לא שמע אותך, את יכולה שוב להגיד לו, אהלן, ומי את? כמובן, היי, מה העניינים? אני צ'אטי. מעולה, מה איתך צ'אטי? איך עובר עליך היום? בוא נעצור את זה, זה מרגיש כמו שני אנשים מבוגרים שמנסים להפעיל טכנולוגיה והיא לא עובדת להם. אפשר גם לרדת מעליי ולהמשיך את זה פשוט עד איזה... יש לנו מייקרון שמדווחת עוד מעט, אנחנו יכולים איזה. אז אנחנו נחבר את הצ'אטים. תודה לך, מיכה. אודי, אתה מלך, תודה רבה. שנה טובה. תמיד כיף. לגמרי. שנה, שיהיה לך באמת שנה נפלאה. תמשיך עם העבודה, באמת עבודת קודש שאתה עושה, בכל הדברים, בכל הכיוונים, באמת, לא רק בשוק ההון. שוק ההון זה, אתה יודע, זה משהו אחר. תודה, ולנצל את הבמה הזאת, אם כבר, כדי להגיד דבר כזה, אם יש פה צופים בערוץ הזה, שמתמודדים באיזשהו אופן, עם ענייני נפש, עם... עניינים מהמלחמה, עניינים מחרדה, דברים כאלה. חבר'ה, אנחנו ב-2024, יש צ'אט GPT, צ'אטי, בסדר? ואנחנו נכנסים לעידן שבו הבושה מהדבר הזה הופכת להיות אה, לא רלוונטית. זה... זה אה, אני, אני אסיים במשפט כזה, שכבר אמרתי אותו כמה פעמים, ואני אגיד אותו... טראומה מכל סוג, משגשגת בחושך, מכפילה את עצמה בבושה, ומתה מהר מאוד באור. ואין טעם לסבול לבד, באמת. אז אה, אני מאחל לכולם שנה טובה, לכולנו כעם, כאחים, אה, ושנדע ימים טובים יותר. עוד יבואו זמנים אחרים. עוד יבואו. נכון. אודי, תודה רבה, אוהבים אותך. תודה, תודה. תודה. אותך. אותך וכל בחזרה הצופים. כאן. אני מקווה שנהנתם. אה, אני, אני נהניתי, ואני נהניתי, נהניתי. חשוב, ואני נהניתי, <laughs> ואני נהנתי. בדיוק. <laughs> <laughs> ביי, <laughs> אליי ולייט נייט <laughs> עוד 20 דקות. יאללה. ביי. <laughs> ביי.